קורדל ספייס. למה ספייס? לא יודע, אני אוהב חריף. כנראה זאת הסיבה העיקרית. זה גלשן שפיתחתי עם קורדל במיוחד לתנאים בארץ. איזה תנאים בארץ? תנאים קאקי. פחות או יותר. אנחנו יודעים באיזה תנאים אנחנו גולשים. אבל מעבר לזה שזה לתנאים בארץ, זה גם לגולשים בארץ. זה לגולשים שרוצים גלשן אחד לכל התנאים. אז מה עשינו בעצם בגלשן הזה? לקחנו את ה-C15 שהוא דגם הדגל של קורדל, איבנו אותו קצת, הרחבנו אותו קצת והוספנו לו קסם. הקסם נקרא דאבל ווינגר. מה אמור לעשות דאבל ווינגר בגלשן? לקחת רוחב יחסית מוגבר, לעצר אותו באופן אגרסיבי ולאפשר לגלשן לתמרן בחלקים מאוד מאוד קריטיים של הגל ולשנות כיוון בצורה מאוד מאוד מהירה וזריזה ולשבור כשצריך. אם אנחנו רוצים להגיע לחלק הקריטי מאזור מאוד מאוד עמוק של הגל, הווינגרים יאפשרו לנו להסתובב בקלות אדירה. זה היופי של הספייס. נותן קצת אקסטרה רוחב באזור החרטום לחתירה קלה, רוחב במרכז לחלקים השטוחים, והספייס, התבלין של הגלשן באזור הזה, נותן לו להתנהג כמו קילר באזור הפוקט. כאילו יש לנו איזה סוג של הייבריד פיש מתחת לרגליים, גם בים של 40.5, גם במטר פלוס, זה בדוק. השילוב הזה של הרוקרים בגלשן יחסית קצר, נותן לו את הרגישות ואת הנוחיות הזאת, מהרגע שאתם חותרים לגל, נכנסים ונותנים את הטרן הראשון לסטאפ לביצוע. עכשיו, בואו נדבר קצת על החרבות שיעזרו לו להיות עצבני באותה מידה. ים קטן, אפשר לשים לו עוד פעם, 4 חרבות ותוספת חרב חמישית קטנה, או שרוצים, כמו שורבורד רגיל, לשים לו 3 חרבות. כשהים עולה, שמים לו 3 חרבות גדולות, או אם אתם רוצים לשחק בצינורות, שימו לו את הקוואד, שחקו את הפארקו ותקראו את הים. לסיכום, אין ספק שהספייס הוא הגלשן הכי אול-ראונדר, ואם הייתם רוצים גלשן אחד שישרת אתכם בכל התנאים וגם בחול, זה הגלשן שאתם צריכים ללכת אליו. הוא ייתן לכם את מה שאתם רוצים בים קטן, בים גבוה, בים בינוני, בים עם רוח, ובים של צינורות מושלם שקורה פעם וחצי בארץ. הכי חשוב, אחרי הצינורות תקעתם חומוס, הספייס יהיה על ידכם וייתן לכם את הקטנה הזאת. חומוס, זה הדבר הכי חשוב.